פסוק אחד נשמע פה בכל רגע, ובלעדיו ממש קשה לזוז. פסוק צבאי פוליטי אסטרטגי, או הפסוק על דבר האוטובוס. כל איש ואיש כיום יודע מה זה, אם בלי מזל נולד איזה טיפוס. אינם אומרים לו שמעת שלמזל, אומרים איחרת את האוטובוס. מזה יוצא שהמזל זה לא חמור ולא גמל ולא רכבת ולא סוס, אוי, אלא דווקא אוטובוס. כשעבודה למצוא לי השתדלתי, עברתי 1,000 מוסדות בעיר. אם מפה מדברים, אני שאלתי, אמרו לי מדברים פה אל הקיר. וכשסוף סוף מצאתי מין משרד פה, צעקתי למזכיר רחם וחוס. ענה לי המזכיר, הייתה משרה פה, אבל איחרת את האוטובוס. מזה יוצא שהמשרה זה לא חמור ולא פרה ולא רכבת ולא סוס, או ילד דווקא אוטובוס. גן עדן בעולם היה אי פעם, חייתה שם חווה ואדם שם חי. ואנוכי חושב לכך לא פעם, מדוע לא נולדתי אז אחי? עולו בימי שלמה אני חייתי, ברוב הדר באושר וייחוס. רק אז להיוולד צריך הייתי, אבל איחרתי את האוטובוס. מזה יוצא שהחיים הם במקצת חמורים, ואם איחרת זה תפוס, כי החיים הם אוטובוס. כשאני רואה איזה כיפוח, אי צדק או בגידה באידיאל, אני צועק אקח אתכם הרוח, תרשו לי לעשות לכם סקנדל. אני צועק על יושר ועל צדק, ומתאסף קהל ממש כינוס, והקהל אומר איתך צדק, אבל איחרת את האוטובוס. מזה יוצא שהקהל הוא לא חמור, לא כלל, לא כלל, ולא רכבת ולא סוס, ואלא דווקא אוטובוס. הייתה פה בחורה יפת עיניים, טיילנו ערב ערב חרישית, טיילנו ושתקנו כשנתיים, התחלנו לטייל שנה שלישית. וכשסוף סוף אמרתי לה, הקשיבי, אני אוהב אותך, ליבי הרוס, ענתה הבחורה, זה טוב חביבי, אבל איחרת את האוטובוס. מזה יוצא שאהבה זה לא חמור, לא מרכבה ולא רכבת ולא סוס, אלא דווקא אוטובוס.